ראשית אני רוצה להביע הערכה גדולה לצה"ל, חיל אוויר, אגף המבצעים, פיקוד הצפון, פיקוד העורף, אגף המודיעין, כל מי שלוקח חלק באופרציה המורכבת הזאת, מהאנשים שנמצאים כאן ועד אלה שנמצאים בקוקפיטים או במקומות אחרים, התוצאות הן מרשימות ביותר. אנחנו קבענו לפני שבועות אחדים העברת מרכז הכובד של צה"ל במערכה מגזרת הדרום אל גזרת הצפון, ובראש העניין הזה המטרה, והמטרה היא להחזיר בביטחון את תושבי הצפון לבתיהם. והשבוע האחרון מדגים היטב את מה שאני מדבר עליו. בשבוע אחד אפשר לומר שנסראללה נשאר בודד בצמרת במובנים רבים. כוחות רדואן ספגו את המכה האנושה של חיסול כל הצמרת שלהם, מפקדי הגזרות, החטיבות ואנשי המטה, בראשם הקיל. הוצאנו מקשירות יחידות שלמות בתוך מערכים השונים כתוצאה מהפעילויות שהיו בתחילת השבוע, בהם נפגעו הרבה מאוד מחבלים. ואני חושב שהיום הזה זה גולת כותרת. ביום הזה למעשה הגענו למצב שעשרות אלפי רקטות, טילים, מדויקים ואחרים, יוצאים מקשירות. לעניין הזה יש משמעות מכרעת על יכולות חיזבאללה. והפעולה הזאת היא פעולה שצה"ל מבצע אותה במקצועיות, בצנעה ובאיכות מאוד גבוהה, ואתם ראויים לכל הערכה. מה שנבנה במשך 20 שנה, מאז מלחמת לבנון השנייה, למעשה הולך ונגרס על ידינו, והפעולה הזאת היא פעולה מרשימה מאוד. זה השבוע הכי קשה שהיה לחיזבאללה מאז שהוא נוסד, והתוצאות מדברות בעד עצמן. יש פה מכה בשרשרת הפיקוד והשליטה, במחבלים עצמם ברמות שונות, במערכי הירי המשמעותיים, ומכה מורלית מאוד מאוד קשה שהוא לא יוכל להתעלם ממנה. למרות כל מה שאמרתי, לאויב יש כוונות לירות עלינו למקומות שונים ברחבי הארץ. והמשמעות של הדבר הזה זה שאתם צריכים להתריע, ואזרחי ישראל בכל המקומות חייבים להישמע להוראות פיקוד העורף. זה דבר חשוב מאוד ומרכזי מאוד. אז אני אומר את זה לכולם, לכל מי שיושב כאן. מצד אחד, המשך עבודה, ערנות, עין במשקפת ואצבע על ההדק כל הזמן. ומצד שני, להמשיך ולפגוע באופן מקצועי וענייני כמו שעשיתם עד היום. שוב, תודה רבה והערכה גדולה לכם. תודה.